ולא נסיים את האירוע הזה, קודם כל מבלי להזכיר כל העצורים המנהליים, כל המורחקים המנהליים, אבל קודם כל אלה שנמצאים במעצר, נדקים כרגע בכלא, ובראשם מאיר אתי גל, נכבוד של הרב כהנא, משפט בלי הוכחות, בלי ראיות, לתפארת הדמוקרטיה הישראלית. התארגנו מספר הפגנות, מספר אירועים, ואנחנו נבקש מהציבור להשתתף באירועים הללו. כמו כן, אם אנחנו מדברים על הפגנות, השבוע הקרוב יש צפי למספר הפגנות בגבעת זאב. כפי שאתם יודעים, ממשלת ישראל הולכת להחריב שם בית כנסת. בית כנסת. אם זה היה מסגד, אף אחד לא היה נוגע בזה, אבל בית כנסת, כמו שאומרים, חופשי חופשי, ומתארגנות כל מיני מחאות. אנחנו קוראים לציבור להשתתף במחאות הללו. רבותיי, לא לעזוב לפני שאתם עוברים בדוכנים, קונים את ספרי הרב כהנא, הנה לסיקים בעיניכם, מהדורה חדשה, ספר יסוד של הרב כהנא במחיר מוזל בדוכנים. לפני שאני מזמין את הדובר הבא, אני רוצה להגיד יישר כוח, יישר כוח ותיקי תנועת כך, האנשים שעברו עם הרב כהנא יד ביד. אני רוצה לומר שכיבדו אותנו כאן בנוכחותם משה ניימן, שמעון רחמים, וגם רבי שאול חלפון שנמצא איתנו כאן ומכבד אותנו. אני רוצה להזמין את הדובר האחרון שיסיים את האירוע הזה. גם זה לא נשלם, יש עוד הרבה מה להגיד, יש עוד הרבה מה לעשות. אני רוצה להזמין לבמה את מי שהיה עם הרב כהנא, הלך איתו באש ובמים, היה מנכ"ל תנועת כך, את יוסף דיין. מצופה דחר להתחיל את הדברים שלכם, שלי היום אליכם, במילה אחת: תודה. תודה שבאתם היום לחלוק כבוד לרב כהנא. תודה לכם. הדברים שאמרתי עכשיו הם מצטרפים לרשת ארוכה מאוד בה זכיתי לדבר בשם הרב כהנא. התודה היא לא אישית, הרב כהנא מודה לכם שבאתם. ואני אסביר לכם, אם הוא היה יכול לבטא את עצמו, הנשמה שלו נמצאת איתנו פה, הוא היה אומר תודה שבאתם, לא לתת לי כבוד, תודה שבאתם לחלוק כבוד לאמת, כי הרב כהנא מכל מפעליו, מכל תאריו, מכל תכונותיו, קודם כל היה עבד לאמת. עבד נמצא לאמת. לא תמצאו בשום דבר שהוא עשה שאיבד קצת. פעם אחת היה הדיון הראשון אם לפסול אותו לפריצה לכנסת האדורה, והוא יכול היה כתב משהו, אתם, אמר לשופטים העליונים שצריכים לדון בו, אתם מתייבלים, אני מייצג את היהדות ותעשו מה שאתם רוצים. אם הוא היה מוחק את המשפט הזה מהדיונים שלו, אולי היו נותנים לו להמשיך במרוץ לכנסת. לא היה מוכן, הוא ראה בהם מתייוונים, וכאלה הם היו ונשארו עד היום הזה. הטענה שלנו שבאה לידי ביטוי בדברי הטירוף של נתניהו: אנחנו לא נשנה את הסטטוס קוו, אז תמתקו כל פעם בתפילות שלכם ויש נזכור כלשהו לקורבנות. אנחנו כל תפילה אומרים לנתון מלבניך שלבני סביבתם ומנות ימינו. אסור להגיד את זה, אסור לחלום. הדבר לא התחיל עכשיו, וראש הממשלה הראשון שאני זכיתי לעבוד עם הרב כהנא נגד ראש הממשלה הזאת, אז זה היה בגין. הטירוף הגדול שהוא הביא עלינו עם האוטונומיה הוא הראשון שהכיר בפלסטינים ונתן להם משטרה חזקה. הלך אל מי שהיה אז נשיא ארצות הברית, קרטר, ואמר לו, אנחנו נבנה רק עוד 6 יישובים ודי. היום נתניהו לא בונה אפילו אחד, אבל ככה בגין אמר לקרטר. אני לא הייתי בשיחה, אבל אני מניח בספר ישר שקרטר אמר לבגין משהו בדומה לזה. רגע, זה שלך? אז למה 6? תעשה 60, 600, 6,000, כמה שאתה יכול. ואם לא שלך, לא 6, לא 5. רבותיי, רק עוד דקה, 2, אנחנו מסיימים, קצת שקט. לא 3, לא 0, ולא רק זה, מה שבנית תפרק. או שזה שלנו, או שזה של הערבים. אי אפשר גם זה וגם זה, כמו המדינה. תרסומת המטורפת הזאת שנצה לנו עכשיו. אתה לא יכול להגיד, זה שלי, אבל גם לערבים יש זכויות, אין להם זכויות. לתקן את עצמי, יש להם זכות אחת, להגר מכאן ומכאן. סוריה! אני חושב שכל אחד מכם שהיה הערב הזה פה, הוא יצא מפה עם הרגשה טובה מאוד, שיגיד, פה דיברו בלי פחד. אנחנו אומרים את זה, אנחנו לא רוצים קיום איתם. יש רק קיום אחד, לעם ישראל וארץ ישראל. ואני מקווה שייקח לי פחות מ2 דקות להסביר אותה, למרות שזה נושא גדול. הזכיר את זה מיכאל בינורי, שיש סתירה מהותית בין דמוקרטיה ליהדות. בוודאי שיש סתירה. הרב כהנא היה הראשון שאמר את זה. אם הערבים יש להם זכויות ויהפכו לרוב, מדינה המהות שלה כיהודי היא לא אם שומרים שבת או לא, אם השלטון הוא בידיים של יהודים. בדמוקרטיה אתה לא יכול להפתיע שהערבים תמיד יהיו מאוד בחוק, ושהחוק יהיה דמוקרטי. אנחנו לא מקבלים את זה, לא יכול להיות. וכל מי שדבר היום בזכות הר הבית ושייבנה הבית, בית המקדש, ונקריב שם קורבנות, מה נעשה עם השיטה הנהוגה כיום, הדמוקרטיה? ניתן זכות לתנו לחיות לחיות, לדאוג לקורבנות? ויש שם שפיכת דמים על הקיר. כל זה חייב להשתנות, בית המשפט חייב להיעלם, ואנחנו רוצים מה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו. יש אידיוט אחד שמשמש כשר בממשלה הנוכחית, אידיוט מוחלט, והוא עומד, אחד מוחלט, ועומד להתפטר מהתפקיד שלו, כאילו זאת שנחקור פה. כאשר באו כמה אנשים ומססו כתובת נגד הערבים, הוא אמר, איך עושים את זה? כולנו שווים. הוא אף פעם לא מתפלל, כי אני רוצה להגיד לכם לסיום מה שאני וגם אתם אומרים בכל סיום של תפילה: עלינו לשבח שלא אסלנו כגויי ארצות, ולא צמנו כמשפחות אדמה, ולא צם חלקנו כהם, כערבים גם כן. זה מה שאנחנו צריכים לעשות. ואני אסיים בהבחנה אחת שנתחשה לי אתמול בהזכרה של הרב באנגלית. אישה מבוגרת אמרה דבר חשוב ביותר: הר הבית בידינו. היום הר הבית בידינו. מה? אני רואה את הפנים. מה? הר הבית בידינו? כן, בידינו להעביר את הר הבית למצב שהוא יהיה בידינו. המילה בידינו בעברית זה באפשרותנו, בכוחנו, זה תלוי בנו. זה תלוי במילה הכי קטנה, גם בכתיב וגם שמבטאים אותה בכל המקרא. אם בחוקותיי תלכו ונתתי שלום בארץ, עם הגדרה מהו השלום, ונתנו מכם 5, 100 מכם 200 נרדופו. תודה רבה. יוסף דיין, רוצים להגיד תודה רבה למשפחת פיין על העוגה. מזל טוב, מזל טוב. אני רוצה להזמין לבמה את מנכ"ל תנועת כך לשעבר טירל בולק, שישיר את התקווה ואת אני מאמין. תם ולא נשלב טקס האזכרה לרב כהנא. כאמור רבותיי, בדוכנים תרומות ולהבה לישיבת הרעיון היהודי וכל מיני פרויקטים חשובים, ספרים של הרב כהנא במחיר מוזל שאפשר לקנות, וגם ספרו של שמעון רחמים וספרו של מיכאל בן קורין. רבותיי, תודה רבה, יעלה לבמה. שבא נשם, נסיים כמו שתגח אנחנו נסיים הצעות עם הרב כהנא בשאלת התקווה ואני מאמין. אני חייב רק להגיד משהו אחד. דיברו פה הרבה נושאים, הרבה דברים, אבל אנחנו לא נשכח מה שהיה בגוש-קטיף, לא נשכח את מועצת פשע שארגנה את הכל, את השיתוף פעולה של רבנים מטעם, ואיך הרסו את המאבק ובעצם נתנו את המאבק על חבל ארץ שלם בארץ ישראל. בכל מקרה אנחנו נסיים ואנחנו נמשיך עד הניצחון הגדול. כל עוד בלב Israel, hi. Anima.